הרבה פעמים אנחנו שואלים את השאלה שצריכים ישועה, לפעמים בפרנסה, לפעמים ברפואה, בשלום בית, חינוך ילדים, בהרבה תחומים בחיים שלנו, עושים את ההשתדלות ואת העצות שאנחנו רואים בספרים הקדושים ושצדיקים אומרים לנו, ואף על פי כן לא מקבלים את הישועה. צריך לדעת יסוד מאוד גדול. עלינו, אנחנו צריכים להשתדל ולעשות את מה שהתורה והצדיקים מגלים לנו. אבל יש גם עוד צד של הדברים, ולקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובסבלנות. כי בוודאי שכל פעולה שאדם עושה, בוודאי שהיא פועלת ומועילה, אבל לא תמיד רואים את הישועה. חלק מיסוד האמונה זה לדעת שאנחנו לא מבינים את כל דרכי השם, ומה הוא עושה ולמה הוא עושה את הדברים, והסבלנות והקבלה באהבה של ההנהגה, תיקון גדול מאוד, יותר מן העצות עצמם. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.